שלום, אנחנו עכשיו בעצם ממשיכים את מה שדיברנו. בפעם הקודמת דיברתי על הנושא של להכיר את האני. בהגדרה מי זה אני. והגענו למסקנה שאנחנו מדברים על תודעה מרכזית שאנחנו קוראים לה אלוקות. לא עצמות הבורא ולא אור אינסוף, משהו בצמצום. ואנחנו כל אחד חלק אלוק ממעל, ואני כתודעה אמור... רק להעיר אותך עם אור, רק להגיד לך מילים טובות, רק לחייך אליך, רק לתת לך אה, נשיקות וחיבוקים ומחמאות ועידוד. חיוך, דרך אגב, זה חי כ"ו, זה 18 פעמים שם השם. לא סתם החיוך, זה הדבר הראשון שהפנים מייצגות, הפנים נקראות פנים מלשון הפנימיות של האדם, זה מגלה את הפנימיות של האדם. ברגע שאדם שמח צהלתו על פניו, הוא מחייך, הוא מעביר 18 פעם, שש, שם השם, 26, י' י"ק-ו"ק, הוא מעביר לאדם השני. היום אנחנו נלך ונתקדם עם החלק הזה, ונבין, אם אני חלק מהמערכת המרכזית הזאת, מה קורה, איך המערכת הזאת מנהלת את העולם, ואיך אני בתוך כל המערכת, הרי יש שמונה מיליארד, מיליארד אנשים, ויש המון בעלי חיים. ויש המון צמחים, ואבנים וסלעים, וכל אחד מהם זה חלק מהאלוקות, בבחינה שלו. וכל אחד מהם, כולל גרגיר, ים, חול בים, זה חלק מהאלוקות. המציאות היחידה שהייתה עובבתי, איזה האלוקות שאנחנו חלק ממנה. ואמרנו שאני חלק אלוקה ממעל, ואני צריך להתנהג כמוהו. והאני זה הנשמה שלי הרוחנית, לא ה... לא הגוף שהוא רק חלק מזה. צריך לדעת, הרבה אנשים בעולם מסתובבים והם חושבים שהם מבינים את התנהלות העולם. אבל אם בעצם בעצם העולם הזה נברא כל שנייה, מונהג כל שנייה, מקבל את החיות שלו כל שנייה מהתודעה המרכזית, ואיך יכול להיות שהורידו אותי לעולם הזה ונתנו לי להסתובב פה ולעשות ככל העולה על רוחי. האם זה יעלה על הדעת? האם יעלה על הדעת, למשל, שטייס F-35 בחיל האוויר, ייתנו לו F-35 כשהוא מתגייס לחיל האוויר, יגידו לו, תעלה את הטוס. ודאי שלא, זה 100 מיליון דולר. האם יעלה על הדעת שכבר אחרי שהוא גמר קורס טייס, והוא טייס F-35, הוא מגיע לבסיס ואומר, 40 דקות, איפה אני תוקף? סוריה, לבנון, עזה, מה הכי... עד ארוחת בוקר יש לי זמן, טוב, סוריה. לא, ודאי שיש לו הוראות ויש לו הנחיות ולא כל אחד עושה ככל העולה על רוחו וגם אנחנו רואים דבר מדהים. תראו, העולם הזה מתנהל, מתנהל העולם הגשמי בסדר מפליא. השמש זורחת ממערב כרגיל, ממזרח כרגיל ושוקעת במערב. והסיבוב של כדור הארץ הוא מדויק, מדויק. אם תהיה סטייה של אלפית השנייה כבר יהיה פה בלאגן נוראי. ויש שבעה כוכבי לכת שהם מסתובבים, וגלקסיות אדירות שמסתובבות, ואף אחד לא פוגע בשני. אז ברור לגמרי שאני, האדם, חלק מהאלוקות, כמו שאמרנו, חלק אלוקא ממעל, שיכול, שיש לי כוח בריאה, אני כמו האלוקים בקטן, אני לא בורא את כל הקוסמוס, אבל אני יכול לברוא. ואתם יודעים, לא סתם כתוב שחיים ומוות ביד הלשון, אדם... יכול להגיד משהו למישהו שהוא ייקח בגיל ילדות, אני ראיתי כמה מקומות כי אנשים מתייעצים איתי בין היתר, וגם זוגות, אנשים סוחבים איתם מילדות או נערות, דברים שמישהו אמר להם ופגע בהם או ירד עליהם, או הפוך, עודד או אותם מאוד, וזה הולך איתם לחיים שלמים וככה הם חיים. אז אנחנו היום נסתכל ככה, תראו, נספר לכם סיפור. אני כל בערך חודש וחצי, חודשיים, טס להרצאות לישראלים בארצות הברית. מישהי שאלה אותי בלוס אנג'לס, הציעו לה לעשות שיעור במקרה הזה, זה היה שיעור שלי בבית שלה, היא מביאה המון אנשים, והיא אמרה לי, תראה, יש לי בר מצווה, יש לי בת מצווה, היא אמרה למי לרב, רבנית שהיא הזמינה אותי, וכשהייתי שם היא ביקשה לדבר איתי, וזה לא מסתדר, אז אמרתי לה, בואי, צריכה להבין משהו אחד, איך העולם הזה מתנהל, תראי. בעצם, כשהרבנית הזאת באה אלייך ואמרה לך, את מוכנה לארח שיעור של אבי זהבי, או כל מי שיהיה, זה בעצם בורא עולם בא ודפק לך על הדלת, ואת פתחת לו את הדלת, והוא אמר לך, תגידי, את מוכנה להכניס אותי אלייך הביתה לשעה או שעה וחצי? ואת מוכנה גם להביא בשביל זה עוד אנשים שגם ישמעו אותי ויכירו אותי? ועד עכשיו אמרת לו, לא, אני לא רוצה אותך אצלי בבית. למה? כי יש לי אירוע יותר חשוב, כי יש לי נופש במקסיקו יותר חשוב, כי אני לא מדבר על זה שלפעמים אין אפשרות. אבל לפני שאתה אומר לבורא העולם, תראה, מישהו בא והציע לך להניח תפילין, זה בורא עולם נגלה אליך בשדה התעופה או ברחוב, ואמר לך, מתוק שלי, יש מצווה שנקראת תפילין, אני נורא חשוב לי שעכשיו תעשה את המצווה הזאת בשביל שתצטווט אליי, תתחבר אליי, אני מבקש ממך. ואתה אומר לו, לא, לא אין לי זמן. צריך לדעת, לפני שדוחים את בורא העולם, צריך לדעת האם עשיתי את המקסימום בשביל להכניס אותו. רוב העולם מתנהל באופן כזה, צריך לדעת. ההוראות הפעלה שלי, כבר אמרנו, זה התורה והמצוות. אבל מה זה הכללי? מה בפרטי? איך אבי זהבי שקם בבוקר יודע מה הוא אמור לעשות היום? איך להתנהג? לאן ללכת? מה לאכול? איך לאכול? מה הוראות ההפעלה הפרטיות שלי? אז צריך לדעת שלכל אדם, כל היום וכל הלילה, דרך החלומות ודרך מה שקורה לי בעקיץ, מה שאני שומע, טועם, מריח, מדבר, חושב, זה הכל בורא עולם מדבר איתי. דרך אגב, תשימו לב דבר מעניין, שריח עושה אסוציאציות חזקות מאוד להיזכר בדברים שאני קשור איתם בריח. תנסו להתבונן על עצמכם כמה פעמים ריחות מזכירים לכם דברים מן העבר הזה. לא סתם אתה עברת פה ואירחת את הריח הזה, זה הכל מדויק. כי אם אמרנו שלא ייתכן של-F-35 הוא 100 מיליון דולר, נדמה לי, לא יסגרו את כל הפינות וייתנו לך את ההוראות הכי מדויקות, החיים שלי זה הרבה יותר מ-100 מיליון דולר. אני חי פה הרבה שנים ואני אמור לעשות פה הרבה דברים טובים, ודאי שמישהו מדבר איתי. איך אני מבין את זה ואיך אני מפענח את זה. היום אני רוצה להגיד כמה מילים על ההתנהלות. תראו, כשבאה לך מחשבה מחלישה, או קשה, או מצערת, שגורמת לך לר... לא לרצות לעשות או להתקדם בחיים, דע לך, זה לא, מה... זה לא מהאלוקים, זה מהעצר הרע שיש לו רשות עכשיו מאיזושהי סיבה להטריד אותך. כשבאה לך מחשבה טובה, כתוב, אל תחמיצו את, המצו, את המצות. חז"ל דרשו את זה, אל תחמיצו את המצוות. אם עכשיו יש לך מחשבה מסוימת לעשות דבר טוב, לעודד מישהו, להגיד מילה, לעשות מצווה, לתת צדקה, להרים טלפון למישהו, לעודד אותו, לחייך, דע לך, מישהו שלח לך את המחשבה הזאת, יש לך הזדמנות. עד כדי כך שכתוב שאיך אדם יודע אם בורא עולם אוהב אותו, יש שני, שתי דרכים. אחת, מי שאהוב בארץ, אהוב בשמיים, אבל יותר מזה, שבורא עולם אוהב אותך, הוא שולח לך מתנה. איזה מתנה? עני. כך כתוב. שמי שבורא עולם אוהב אותו, שולח לו דורון. דורון זה מתנה, אבל יותר, יותר גבוה ממתנה. מה הוא שולח לו? עני. מה הוא עושה לך ככה ואתה נותן לו שקל? עולם שמח, ואני שמח, ואתה שמח, עולם שולח לך מחשבה טובה לעשות משהו טוב, להתבונן עליו, לחשוב איך הוא מנהל את העולם הזה, לשים לב, אתם יודעים, אסור לנו להתעלם מאף מחשבה טובה. מחשבות רעות, רבי נחמן כותב שהנס שלנו, שאנחנו יכולים לחשוב מחשבה אחת. מחשבה רעה, מחלישה, שלילית, מיד להעביר אותה. תחשוב על... על לימוד תורה, תחשוב על מצווה, תחשוב על כדורגל, אפילו דברים שהם הבלים. העיקר שלא יהיה לך מחשבה רעה או מחלישה, בטח לא על אחרים. והיצר שעובד אצלנו, שיש לו קליפה שנקראת קליפת מדיין, מדיין זה לשון מדון, איש ריב ומדון, מדון, זה, זה מנסה לעורר בנו מריבות פנימיות עם עצמנו, עם הסובבים לנו, עם אנשים, עם מחשבות, עם קנאה, זה להזיז. אבל צריך להבין, שכשבורא עולם בא אליך ומביא אותך, לא סתם נולדת בארץ ישראל, ההורים האלה. תנסה להתבונן מה ההורים האלה נתנו לך, מה כדאי לך לקחת מהם ומה לא כדאי לך. האם אתה פועל באופן... היום בבוקר דיברתי עם מישהי מארה״ב, מעירה הרבה הערות לבעלה. שאלתי אותה, תגידי, בבית שלך היו הרבה הערות, היא שתקה, ואז היא אמרה כן. אמרתי לה, אולי אימא שלך היא הרבה הערות לאבא שלך? היא אמרה, כן. זאת אומרת שהיא לקחה משהו מהבית מעבר לטבע שלה. כולנו כאלה, אף אחד לא מלאך. וההורים שלנו היו צדיקים, אבל הם לא ידעו, אנחנו גם לא יודעים, אנחנו מנסים ללמוד וגם הם ניסו ללמוד. אבל ברגע שאני מבין ומסתכל ויותר מתחיל לבחון למה מדברים איתי ככה, למה אני מרגיש ככה, אתם יודעים, פעם עמדתי והתפללתי באיזה בית כנסת. שלא אף פעם לא הייתי רגיל להתפלל בו שחרית. ועמדתי על יד הקיר, במקום שהכוהנים היו צריכים לעבור, לטול ידיים. ואני הארכתי בתפילה, ולא ידעתי שהם עוברים שם. וכשהם כבר היו אחרי ברכת כהנים, ואני סיימתי את התפילה, ועשיתי, אמרתי יוסף שלום, הלכתי אחורה, ואז הסתובבתי שמאלה, אני אפילו לא יודע למה, היום אני יודע למה. על יד הבימה עמדו שני אנשים, שלא ראו אחד את השני, אם שניהם הסתכלו עליי. אחד עשה לי ככה. <coughs> <coughs> השני עשה לי ככה. ואני ראיתי את שניהם, לא ראו אחד את השני. אתם יודעים מה עשה לי זה שהחמיר לי פנים ונזף בי, לעומת מה זה, שעשה לי שזה שכיח אותי? זה לימד אותי. אמרתי, בורא עולם לימד אותי איך אומרים למישהו משהו. אפשר להגיד עם פרצוף זועף שזה עושה הרגשה נוראית, ואפשר להגיד עם חיוך. בורא עולם מדבר איתנו בלי הפסקה. על, בואו לא נתעלם ממחשבה, דיבור ומעשה. אם ראית משהו עד כדי כך שכתוב שכל הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. מה זה קשור אליי? לא, תיזהר. אם הראו לך את זה, אתה צריך לדעת. אם הראו לך מקום שאנשים לא מתנהגים בצורה יפה, תלמד עליהם זכות, זה חשוב. אבל אתה תתבונן, מה רצו להראות לי? הבעל שם טוב, יש לו מאמר שנקרא מאמר המראות. הוא אומר דבר מדהים, שכל מה שאדם מרגיש, חושב, רואה, תואם, מריח, חש, כל החיים שלו, מרחם עמו ועד הרגע האחרון שהוא בעולם הזה, זה כמו מראה שמראה לו, תסתכל בפנים פנימה אל עצמך, מה זה בא ללמד אותך על עצמך. יש מושג שנקרא כל הפוסל במומו פוסל. ממש ככה, אתה רואה רע בשני, סימן שאצלך צריך לבדוק אותו דבר. ראית משהו טוב, מדברים איתך. קח את זה לתשומת לבך, אולי אתה יכול לשדרג את זה. חשבת, אם לך איזו מחשבה לעשות משהו, אל תתעלם ממנה. אתה לא יכול כרגע, תזכור אותה. הגיע לך איזה, איזה טעם אורח מסוים שהזכיר לך משהו, לא בדיוק, תנסה לחשוב מה באו לעורר אותך. אולי אתה צריך לבקש סליחה למישהו. כשאני התחלתי לשים לב לדברים האלה, קרה לי דבר מדהים. התחילו להזכיר לי... כל מיני דברים מהעבר שלי, שהייתי בצבא, שהייתי לפני הצבא בתור נער, בבית ספר, ופתאום התחילו להזכיר לי לבקש סליחה מפלוני ומאלמוני, והתחילו להזכיר לי פתאום מהשמיים, התחילו, בעולם הזכיר לי פתאום שפה עשיתי משהו טוב וכדאי להמשיך בנקודה הזאת, וכן הלאה וכן הלאה, והתחלתי פשוט לתת לעצמי דין וחשבון. עד שהתחלתי כל תקופה של כמה חודשים לעמוד ולהסתכל בפרספקטיבה אחורה לה, ליום, מהיום שאני זוכר את עצמי, מה היו אבני הדרך שבהם הצלחתי בחיים, ומה היו אבני הדרך שבהם נכשלתי. מה החוץ שמקשר אותם, אם התחלתי לראות הרבה דברים דומים, שכל פעם שהצלחתי זה כתוצאה מהתנהגות מסוימת, וכל פעם שנכשלתי זה כתוצאה מהתנהגות מסוימת. אסור לנו בכלל להתעלם. אני עובר תקופה שהרגשות שלי הן שמחות, צריך לדעת למה ולהגיד על זה תודה. יש תקופה שיש לי לחץ וצמצום, או הפרנסה מצטמצמת, או משהו שקורה עם ילד, או בבית, מדברים איתי, אומרים לי, תשים לב לזה. אנחנו חייבים, חייבים לבדוק את עצמנו כל יום. בהרצאה הבאה אני אדבר על מה שהמושג שנקרא התבודדות והתבוננות. במושג הרחב שלה ובמושג הפרטי. שם יש חלק שאנחנו עוצרים ומסתכלים על היום האחרון שלנו, 24 שעות האחרונות שלנו, ויש גם חלק שאני מסתכל עליו ומגדיר את ההגדרה הכללית של המצב שלי ומה שעובר עליי, לפי מה שאני חש, מרגיש, טועה, מריח ברגע, שאני מגייס את ההתבוננות שלי ואת המחשבה שלי, לא בעצבים. בהתבוננות נכונה, בנחת לדבר הזה, אז אני מתחיל להיות יותר מפוקס לאן רוצים להוביל אותי. מה בורא עולם רוצה ממני בפרטיות? כי אנחנו נראה דברים שחוזרים, שמסמנים לי ומדברים איתי. לכן, שימו לב אל הנשמה, לשם שבור והחלמה. זה מאוד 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 חשוב להיות מדויק בהתבוננות שלי על חיי. על מה שעבר עובר ו, ולאן אני, פניי מועדות בכללי ובפרטי, וככה אני צומח וגדל לעלות לשלבים יותר טובים. תודה רבה.